שלום לכולם. לאור ההתפתחויות האחרונות, האקדמיה לרפואה צבאית בה"ד 10 רוצה להנגיש לכם שיעור קצר, המיועד גם ללוחמים בשטח וגם לכל אזרח במדינת ישראל. שיעור קצר הזה ילמד אתכם את הפעולות שחייבים לבצע בעת פגיעה רפואית. אני מני החובש, ואנחנו מתחילים עכשיו. הצלת חיים בשעת חירום הולכת יד ביד עם שני דברים. הראשון הוא הרחקה מגורם מסכן. לפני שאנחנו מטפלים, אנחנו צריכים לגרור את הפצוע לאזור מבטחים, שבטוח גם לי כמטפל וגם לו כפצוע. השני הוא עצירת דימומים. שטפי דם זה הדבר המסוכן ביותר, הדורש טיפול באופן מיידי. אבל לפני שנתחיל, בוא נבין קודם כל מה זה שטפי דם. שטף דם הוא המצב של יציאת הדם מכליו. לרשותנו היכולת לעצור את הדימום של הפצוע ולהצילו. ניתן לעצור שת"דים על ידי לחץ ישיר או עקיף. ניתן לדמות את שתי השיטות לגן ירקות. לגנן יש שיטת השקיעה, בה יש ברז ראשי, ממנו יוצאים צינורות רבים המשקים בנפרד כל חלקת ירקות. במידה ובאחד הצינורות יש חור, הגנן פשוט יאטום אותו. אך אם יהיו הרבה חורים בהרבה צינורות, הגנן יסגור את הברז הראשי. היתרון בכך שלא תהיה בריחת מים מכל החורים, אך החיסרון בכך שאף חלקת ירקות לא תושקה. כך גם עובד גוף האדם. ככלל, במתאר שגרה, קודם נבצע לחץ מקומי ישיר על הדימום, כדי למנוע את המשך יציאת הדם. אך במידה והדימום לא נעצר בשיטה זו, נפעיל לחץ מקומי מעל מקור הפציעה. לחץ שימנע את המשך זרימת הדם, ובכך יעצור את זרימת הדם החוצה. שימו לב שבמצב של חוסר זמן ומצב חירום, נניח אך ורק לחץ עקיף, מפני שבשעת חירום אין זמן לבצע לחץ ישיר שעלול גם להיכשל. עכשיו שהבנו מה זה שטף דם, נלמד איך מטפלים. אך לפני זה חשוב שתזכרו, כפי שכבר הסברנו, בסרט תלמדו כיצד לעצור דימומים באמצעות לחץ עקיף, כי זה הטיפול שתידרשו לו בשעת האמת, בשעת החירום. עכשיו נלמד על חטאין מסוג קט. יורם, הבמה שלך. קט. יש להניח את החטאין קט כ10 סנטימטר מעל הדימום, ולהעביר את רצועת הסקוץ' דרך לולאה אחת בלבד. לפני שנתחיל לסובב את המקל, נוודא שאנחנו מותחים את הרצועה ושהיא אכן מהודקת בחוזקה, כך פעולת הקט תהיה מיטבית. לאחר שהרצועה מתוחה, נסובב את המקל כמו בחטאין רוסי, עד עצירת דופק. את המקל נניח בתוך הקליפס. בסוף נעביר את הסקוץ' מעל, ונרשום את שעת ההנחה במקום הריק המיועד לכך. תודה רבה יורם. חוסם עורקים מסוג קט נמצא אצל כל לוחם בשטח. הפלוס בחטאין זה הפשטות בהנחה, ושהוא מאפשר הנחה עצמית בקלות יחסית. את הקט ניתן להניח גם על איבר גלילי כמו היד, וגם על איבר רחב כמו הירך. עכשיו נלמד על הנחת חסם עורקים מגומי, הקיים בצה"ל ונמצא ברשות כל לוחם. יורם, הבמה שלך. חטאין גומי. ניקח את החטאין המגולגל, נשאיר סרח שישמש אחר כך לקשירה, ונניח אותו בצורה של האות L. את הליפוף הראשון והשני נעשה חלש, כדי שהחטאין לא יזוז. עכשיו נלפף את החטאין בחוזקה. בסוף נקשור קשר כפול, נוודא שהדופק לא נימוש, ונרשום את שעת ההנחה ושם המניח על החטאין. תודה רבה יורם. שימו לב שחטאין מסוג גומי נניח אך ורק על איברים צרים, לדוגמה היד. כלומר לא נניח חטאין גומי על ירך, של מבוגר לדוגמה. זה לא יעצור את הדימום באזורים כאלה. וחשוב לבצע רישום על היד לאחר כל הנחה של חוסם עורקים, כדי שבבית החולים ידעו כמה זמן עבר מאז הנחת החטאין, כדי שיוכלו לתת את הטיפול המיטבי ולהציל את הגפה. כעת נדבר על שני סוגי חסם העורקים, שרלוונטיים מאוד גם אליכם האזרחים, מפני שאת חסמי העורקים הבאים ניתן לעשות גם מציוד מאולתר, הקיים בכל בית. ועכשיו נסביר מהו חטאין רוסי. יורם? חטאין רוסי. נשתמש בשני משולשי בד ומקל. עם המשולש הראשון נעשה משולש לחץ אותו נניח בירך הפנימית, כך שיחסום את העורק הפמורלי. נקשור בצד הנגדי על הירך ואז נקשור את המקל. עכשיו נמשוך את המקל ונתחיל לסובב אותו עד לעצירת דופק בגפה. כדי לשמור על הלחץ נקשור את המקל בעזרת משולש. נקשור את המשולש לקצה השני של המקל. כדי לדעת לאיזה כיוון ללפף, נבדוק לאן המקל נוטה ונלפף לצד הנגדי לו. כשנגיע למעלה, נלפף סביב המקל ונקשור את שני המשולשים אחד בשני בקשר כפול. נוודא שהדופק לא נימוש, ונרשום את שעת ההנחה ושם המניח על החטאין. תודה רבה יורם. שימו לב שחטאין רוסי יונח על איבר רחב כגון הירך. ועכשיו נסביר איך מבצעים חטאין הולנדי. יורם?
חטא עין הולנדי. במקרה של שטף דם באמה או בזרוע, ניתן לאלתר חטא עין שנקרא חטא עין הולנדי. נקפל את המשולש כך שתיווצר לולאה. נניח 10 סנטימטר מעל מקור הדימום, ונעביר את קצוות המשולש בתוך הלולאה. נחזיק את קצוות המשולש ונעשה תנועה של ניסור לכיוונים מנוגדים. נלפף למטה ולמעלה, נקשור קשר כפול. בסוף לא נשכח לוודא שהדופק לא נימוש, ולרשום את שעת ההנחה ושם המניח על החטא עין. חטא עין הולנדי נניח על איברים צרים כמו היד. חטא עין הולנדי ורוסי ניתן לעשות גם עם ציוד שנמצא בכל בית. כל מה שנדרש זה פיסת בד מכל סוג, ומקל או דבר קשיח אחר שיאפשר את פעולת הסיבוב. באופן כללי על כל סוגי חסמי הרוקים, תוכלו לדעת אם הנחתם את החוסם בצורה יעילה על ידי בדיקת דופק בגפה שעליה הונח החסם. חשוב לזכור להניח את החסם כ5 אצבעות ממקום הפציעה. במידה ואין דופק בגפה, זה סימן שהופסקה זרימת הדם, דבר שאומר שהנחתם את החסם בצורה חזקה וטובה. חשוב גם לרשום את שם המניח ואת שעת ההנחה. חשוב שתדעו שאי אפשר להניח חסם בכל אזור בגוף. לדוגמה, אם נניח חסם על הצוואר, נגרום לחנק הפצוע. ויש אזורים שמבחינה אנטומית בלתי אפשרי להניח בהם חסם, כמו הראש, בית השחי והמפסע. במקרה של פגיעה באזורים אלה, ניקח תחבושת ונלחץ בחוזקה על העורק המדמם. אסור לשחרר את אחיזת העורק עד לפינוי לבית החולים. זה כל מה שאתם צריכים לדעת כדי להציל חיים בזמן אמת. אנו מאחלים לכולם שנעבור את המערכה בשלום, ושלא נצטרך להשתמש במידע שצברתם בסרטון זה. שמרו על עצמכם.